זו היסטוריה קטנה, מלאטי עצום בגודלו, הרון טיפי, מתוצרת התעשייה האווירית, מוכר בארץ כאיתן, מסיע את עצמו על מסלול המראה בבסיס חיל האוויר יגל בצפון גרמניה. מטוס ישראלי ראשון שמגן על שמי גרמניה במשימות ריגול, תצפית, אבל גם תקיפה כשצריכים, והנה הוא ממריא לראשונה. For the first time in the history of Luftwaffe, we are able to operate an unmanned vehicle with, that is able to use weapons if needed. עסקה חשובה מאוד, שבעצם משקפת את היחסים האינטימיים והייחודיים שלנו עם גרמניה, והיא מהווה בסיס לעסקאות המשך. מוטת הכנפיים האדירה של ההרון ברוחב של מטוסי נוסעים, יכולת השהייה שלו באוויר עד 36 שעות, נותנת לגרמנים יכולות שעד היום לא היו להם, לדגור רחוק מעל מטרות רחוקות, להוציא מהן מודיעין וגם לשגר חימוש כשהמטרה הופכת לחמה. This is a big upgrade to the German Luftwaffe. It is. It is indeed. One of the main things is of course reconnaissance, intelligence, getting the picture really, so to speak. And secondly, we are also to support troops on the ground. 280 קילומטר בשעה מהירות, 7400 קילומטר טווח, 16 קילומטר גובה. ההרון יכול לבוא, לתצפת, לתעד, להפציץ במידת הצורך ולהיעלם. אף אחד לא ידע שהוא הגיע. זה הרכש החדש של הלופטוואפה הגרמני. העובדה שהמטוס הזה יוכל לטוס איפה שרק חיל האוויר הגרמני יבחר ברחבי העולם, תאפשר לו לעשות משימות, מטווחים ארוכים, עם יכולות מאוד מאוד ייחודיות של הסנסורים המיוחדים, שלמעשה הם תוצרת כחול לבן. מדובר בטייסת של הרונים שנמכרה לגרמנים, עסקה בגובה מיליארד וחצי דולר. העברת המטוס הספציפי הזה לגרמניה התעכבה מפאת 7 באוקטובר. הגרמנים הסכימו שיישאר בארץ לתמיכה במאמץ המלחמתי. ללא קשר למה שקורה כרגע במדינת ישראל, גרמניה עומדת לצד ישראל, ואנחנו מקווים שכך זה ימשיך. גם אם העולם כועס על פעולות ישראל ברפיח ורוצה להגביל את מחירות הנשק אליה, נראה ששיתוף הפעולה הביטחוני בין ישראל לגרמניה לא נפגע. I don't see why the friendship between Israel and Germany should be in jeopardy. You know that we have very close ties on all levels, and I'm confident that we will continue to foster those relationships. עוד שנה וחצי מהיום תוצב גם מערכת חץ ראשונה על אדמת גרמניה. 80 שנה אחרי המלחמה ההיא, ישראל היא שותפה בכירה בהגנה על שמי המדינה. דוב גילהר מבסיס חיל האוויר יגל.